ערב טוב, וברוכים הבאים. כשההורים הגיעו מבגדד לארץ, אני עוד לא נולדתי, אני נולדתי פה, אבל הם בכל זאת מתייחסים אליי כאל בגדדי. אז אבא הלך לרשום בממשלת פלסטינה איי את הילדים. עכשיו, כמו במזרח אירופה, כך גם במזרח התיכון צריך לרמות את הממשלה. אבא אמר, הממשלה הם גנבים. אם אתה גונב מהם, אתה רק גונב בחזרה. הם הגנבים הראשונים. אז לכן, צדוק היה בן 15, כתב אותו בן 10. סעידה הייתה בת 13, תקף נהייתה בת 8. חנה נהייתה עוד יותר פחות. יצחק נהיה עוד יותר פחות. שושנה נהייתה עוד יותר פחות. הגיעה לדוריס, שהבת שלה פה יושבת, לא נשאר לו זמן בשביל לתת לה. היה משבר. מה עשה? גירד בראש, כתב אותה בתר תאומות עם שושנה. הממשלה לא הרגישו. דיברתי איתו אחר כך ואמרתי, אבא, מה למדת מזה? שאסור לרמות את הממשלה, הממשלה גנבים, אתה יכול לגנוב מהם מהחזרה. אז מה למדת? אמר לי, יוסף, שאתה בא לרמות את הממשלה, תמיד תתחיל מלמטה למעלה. בעניין הזה, אני חזרתי הביתה פעם, וסיפרתי לאמא שלי ברמת גן, שחבר הזמין אותי אליו לאכול, קראו לו חגי רפפורט, אשכנזי, אבל ממש בן אדם זהב. והזמין אותי לארוחת צהריים, וסיפרתי לה, נתנו לי תרנגולת מכובסת, ואחרי התרנגולת, שאכלתי אותה, נותנים פודינג אשכנזי. היא אמרה לי, למה? אמרתי לה, זה המנהג שלהם. היא אמרה לי, אפשר. אצל הבגדדים אפשר, זה לא יכול להיות. אני לא מאמינה לך. זה לא אפשר, זה בלתי אפשרי. הלכתי לחדר שאני גר שם עם 7 אחים ואחיות שלי, לבד, בבדידות נוראה ועצוב. עבר 3 חודשים, אמא קוראת לי ואומרת, יוסי, תבוא. הלכת אצל אנשים משכן, גם אותי הזמינו, נתנו לי תרנגולת, ואחרי התרנגולת באמת נותנים פודינג, ויש להם סובה, מוכרחים להעביר את הטעם. עכשיו, אמרתי לה, ומה עשיתי? אמרה, אני הכנתי אותו, ולא היה לי נעים לשאול אותם מה הם נותנים בשביל להעביר את הטעם של הפודינג. אבא שלי היה המומחה הכי גדול למשא ומתן. כמו שהיה עושה עם האשכנזי של התרנגולות, זה היה גם איש אחד אבא שלי היה קורא לו שכבות. לא קראו לו שכבות, קראו לו טוטן, שלוחן, משהו, ואבא שלי לא יכול היה לבטא את זה. אז הוא אמר, אני אקרא לו שכבות, והיה לו שם שכבות. שכבות היה בא, הוא היה מוכר אבן, הוא היה בא לאבא שלי ואומר, אדון סעד, אתה הולך לבנות עוד בניין, אה? לא, אנחנו כבר, כמו שאומר, על התרנגולות, אנחנו כבר לא אוכלים תרנגולות, אני לא בונה יותר, די, אני התעייפתי מזה, וזה המסים והממשלה, וזה. כן, אם הייתי בונה, אני לא בונה, נגיד, כמה היה עולה מטר? תראה, אתה יודע, הג'ואן, אני מוכר לו בלירה וחצי מטר, וליעקובי בלירה ורבע, אבל לך לירה. אני לא בונה, אני רק שואל, אולי אחד, יש מישהו, אולי ישאל אותי, אני אגיד לו. אבל רודפים אחריי, מתחננים ב70 גרוש. איך אני אתן לך לירה שאני לא בונה? לא בונה. אלא תראה, אם אתה תבנה, נגיד היית בונה, אז אני הייתי מוכר לך ב90 גרוש. וככה הם הולכים, הם יודעים שהמחיר 80 גרוש. 80. ואז בשלב זה היה אחרי משא ומתן מאוד אינטנסיבי, לא אומר לו וזה, וכל אחד פעם מביא סיפורים, הדודה שלו נסעה, והסבתא שלו חזרה, והיה אחד בבגדד ככה, וזה, כל מיני סיפורים. בשלב מסוים, אבא היה אומר לו, תראה, למה אנחנו נתפקח? כן, זה אולי היה עוד מתפקח, פקח. למה נתפקח? אתה אומר 90, אני אומר 70, אנחנו צריכים לעשות פשרה. תן לי את היד שלך, נעשה פשרה, אבל מה? תן לי את היד שלך, אתה לא מאמין, תן לי את היד, תגיד מזל וברכה, תגיד מזל טוב, תגיד גמרנו 70. שכבות היה קופץ לשמיים, לא, אומר לו טוב 80. אבל הוא היה עושה לו באותה הזדמנות גם דיגח לחץ דם. תראה, מה המצב שיש לך? יחסים בין אבא לאמא. אבא היה מסתובב בבית ואומר, בכעס, יש פה שדים. אמא אומרת לו, מה פתאום? בארץ ישראל אין שדים, זה דבר ידוע. אז איפה הנעלי בית שלי? היה שואל אבא שלי.
אתה אומרת לו, ברגל שלך. היה אומר, החזירו. חטאנו